היום או מחר יביא. הראי לי מה יקרה ואל תתעכבי. Welcome to my wicked world. Wicked world. תסלחו לי, מי נכנס למנורה של מישהו בלי להודיע מראש? סליחה, אפילו לא ידעתי שאפשר להיכנס למנורה. את לא יכולה לבוא לבושה ככה. יש למנורה שלך קוד לבוש? ברור, אני לא גרה בצנצנת. בן, לך אני אוותר. אף גבר לא נראה טוב במכנסי ג'יני מאז. טוב, אבא שלי. תודה. חמוד, למרות שאם זה היה תלוי בי, הייתי מוסיפה עוד תכשיט כאן, עוד נצנוצים שם. לא? זה בסדר, הכל טוב. שיפון, באמת. אני לא מחזירה לך את זה. חכו רגע, אנחנו באורדון? לא משנה איפה אנחנו, אני נראית מושלם. ברור? אז רגע, אם אנחנו במנורה, אנחנו בטח ממש ביצים עכשיו. שום דבר לא נמלט, מימר ברור מאליו. מימר חמוד ברור מאליו. זה השם הרשמי שלי. מה זה היה? התעטשתי. אני אלרגית למנורות. זה תורשתי. כן, גם לי יש אלרגיות. קיבלתי מאבא שלי. קיבלתי בובות מאבא שלי. זה... בובות של כללת וודו. מפחיד נורא. כן, אבא שלי בקטע של הצד השני. טוב שיש תחביבים. הוא אובססיבי לגבי רוחות, הוא מכיר את כל ימי המוות שלהן, אבל שוכח את יום ההולדת שלי. אבא שלי אוהב ימי הולדת. הוא אפילו ימציא ריקוד יום הולדת חמוד, את צריכה לראות אותו. הלוואי. כאילו, עכשיו שאני כאן והכל, זה יכול להיות מושלם. אבל אני בטוחה שאין מקום לעוד מרשעת חסרת תקנה באורדון האהובה שלכם. פשוט אצטרך לדמיין את ריקוד יום ההולדת של אבא שלך בחלומות שלי. הנחה. מה דעתך לבוא ללמוד בבית הספר באורדון? מה? עוד אחת? זה ממש נחמד מצדך. אני אשמח מאוד. נצטרך למצוא לך שותפה ו... למרות שאני נהנית לראות תלמידה חדשה נרשמת, אפשר לעשות את זה אחר כך, כאילו אולי לא לידי ואולי לא בבית שלי. אני אומרת לכם לעוף. אוקיי, איך אנחנו יוצאים מכאן? באותה צורה שנכנסתם, פשוט תבקשי לצאת. המשאלה השלישית. ביי! את רוצה לבזבז את המשאלה השלישית שלך על הצט? אם תישארו פה, זה כל מה שתבקשו שיקרה. תודה שביקרתם, שהמכסה לא יפגע בכם בדרך החוצה. אוקיי, הלוואי שכולנו נצא מפה. חכו רגע, רוצים לראות עוד? הקליקו על הלוגו של ערוץ דיסני ותהיו הראשונים לראות עוד המון תכנים מהממים שמחכים לכם בערוץ היוטיוב של דיסני.